היי, אתם ואתן על משחקי הכיס, אני יפעת גליק, וזה מה שיש לנו הערב על השולחן הכלכלי. מהיום כשנלך לסופרמרקט נוכל למחזר את בקבוקי השתייה הגדולים ולקבל גם עליהם החזר כספי. אבל האם מי שאמורים לאסוף את מחלי השתייה ולהחזיר לנו את הפיקדון עליהם, מוכנים לזה? נבדוק את הסוגיה עם מנכלית המשרד להגנת הסביבה גלית כהן, וגם מה יכול לעשות איש אחד שרוצה את תחנת אוטובוס גדולה יותר ליד הבית, אבל הרשויות לא מוכנות לעזור לבנות אחת בעצמו. אז הדברים האלה ועוד בהמשך התוכנית, אבל עוד קודם מתברר שיקר לחיות בתל אביב. כמה יקר? הכי יקר בעולם, וזה לא רק תחושת בטן של תושבים ותושבות. עכשיו גם מגזין האקונומיסט אומר את זה בדירוג העולמי שפורסם שם היום של הערים היקרות למגורים. יואב זהבי שלנו שוחח מהדירה התל אביבית היקרה שלו עם חברת מערכת האקונומיסט שסיפקה הסבר לא צפוי לקפיצה מהמקום החמישי, הישר, אל המקום הראשון. הנה. So one of the factors has been the rapid rollout of vaccines in Israel, and therefore that has helped to keep the Israeli currency high. Tel Aviv is not necessarily one of the richest countries, but there has been quite an influx in terms of foreign investment in the city, particularly around the tech sector. So it's not surprising that in terms of you know, the increases in prices, we have seen that across the board. ובעניין הזה מצטרף אלינו עכשיו פרופסור אבי שמחון, מי שהיה חבר בוועדת טרכטנברג, שהוקמה אחרי מחאת האוהלים ההיא, וגם לשעבר היועץ הכלכלי של ראש הממשלה. שלום אבי. שלום. היי. אז בעצם התחושה הזאת שלי ושל עוד שניים ושלושה מהחברים הקרובים שלי, שיקר בתל אביב, קיבלה היום משנה תוקף. דבר ראשון, נכון, יקר בתל אביב, אין שום ספק. אבל האמת היא, זה שאנחנו תפסנו עכשיו מקום ראשון, זה הרבה מאוד גם עניין טכני. אני רוצה להסביר את זה רגע בדוגמה. כן, אולי מה הפרמטרים בעצם שעל פי הם בדקו? אני אתחיל עם הדוגמה. הדבר הכי חשוב זה באמת דיור. אז נניח שבתל אביב שכר הדירה הוא באזור ה-8,000 שקל לחודש. באמת, דירה ממוצעת בתל אביב, מקום ממוצע זה 8,000 שקל לחודש פחות או יותר. אז לדעת, ששאר החליפין לפני כמה שנים היה 4 שקלים לדולר, אז במקרה כזה, 10,000 לחלק ל-4, אז יוצא $2,500 לחודש. עכשיו, השקל מאוד מאוד התחזק, והוא באזור, הוא מתקרב עכשיו ל-3 שקלים לדולר, ואז פתאום אותם 10,000 שקל, גם אם השכר הדירה בשקלים לא היה משתנה, אותם 8,000 שקל לחודש, הופכים להיות $3,000. אז עלינו מ-$2,500 ל-3,000. עכשיו, כשהאקונומיסט, או אלה שעושים את ההשוואות האלה, עושים השוואות בינלאומיות של ערים שונות, הם עושים את זה בדולרים. ולכן, אפילו הסיבה הטכנית לכאורה הזאת, של התחזקות השקל, החלשות הדולר, היא כבר מביאה לזה שפתאום תל אביב הופכת להיות עיר מאוד יקרה. אז זה מה שמביא לקפיצה בעצם, נכון, למקום הראשון. נכון, נכון. אבל רגע, היינו גם בשנים הקודמות, היינו אמנם במקום חמישי, אבל גם מקום חמישי הוא מקום מכובד בשרשרת היוקר. אז עכשיו בואי נדבר רגע על, נעזוב את העניינים הטכניים, שאיך פתאום נהיינו העיר הכי יקרה בעולם, בכל זאת, זה נראה קצת משונה, לזה שבאמת יקר, יקר בתל אביב, יקר בישראל. ויש פה שתי סיבות, יש הסיבה הטובה ויש הסיבה הרעה. הסיבה הטובה זה שהרבה אנשים רוצים לגור בתל אביב. תל אביב היא מקום שאפשר להרוויח בו הרבה כסף, זה מקום שאנשים רוצים לחיות בו. ותראי את הערים שנמצאות על ידינו, אלה שלפעמים לפנינו, לפעמים אחרינו. פריז, ציריך, סינגפור, הונג קונג, אלה מקומות שנחשבים להם מקומות טובים, כן? המקומות הזולים, לא, לא, לא בטוח שאני לא הייתי רוצה לגור. זה קהיר, רבת עמון, דקה, בבנגלדש, כאלה ערים. אז דבר ראשון, יש את העניין הטוב והחיובי שבזה. החדשנות. מקום, אנחנו מקום שבו קורים דברים, okay. אנשים רוצים להגיע אליו, יש בו הרבה כסף. אם לאנשים לא היה הרבה כסף, אז זה לא הייתה עירי כל כך יקרה. זה החלק הטוב. החלק הרע זה שתל אביב באמת הולכת ומתנתקת ממדינת ישראל, והופכת להיות מין מקום כזה שרק עשירים יכולים לגור בו, וזה לא טוב. זה משהו שאנחנו צריכים להמשיך ולהילחם בו. מי אשם בדבר הזה? תראי, קל מאוד להגיד הם אשמים, אבל זה לא הם וזה לא כולם. זה סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, וצריך להסתכל על כל דבר בנפרד. יש את משבר הדיור, שתדעת, זה משהו שהולך איתנו כבר הרבה מאוד שנים. הממשלה שאני הייתי בה באמת נלחמה בציפרוניים
במחירי הדירות. אבל היא גם לא עשתה ככה, לא תרמה לירידה במחירי הדיור, אלא להפך. את צודקת, אבל בואי נשווה את זה. בשנים האלה שבהם אני הייתי בממשלת נתניהו, אז העלייה הממוצעת הייתה משהו כמו בין 3-4% בשנה. את יכולה להגיד, זה המון, 3-4% בשנה. מצד שני, כשאת רואה שעכשיו אנחנו עולים מדרגה ועוברים 10-12, אולי אפילו יותר מזה, אחוזים לשנה, זה הרבה הרבה יותר גבוה. צריך להילחם בזה באמת בנחישות גדולה, רק על מנת לשמור על עליות ברמה נמוכה. נראה לי שהממשלה הזאת לא באמת נלחמת זה, היא נלחמת בדרכים הלא נכונות. ובואי, את יודעת, אגרת הגודש, כן. זה אבסורד שאין כדוגמתו. תל אביב היא מקום שאפשר להרוויח בו הרבה כסף. אז אנשים רוצים להיכנס תל אביב. רגע, אז מה אתה מציע? מה אתה עושה כשאתה מטיל אגרת גודש? כשאתה מטיל אגרת גודש, אתה בעצם מפריע לאלה שרוצים להיכנס לתל אביב, להרוויח הרבה כסף, אתה מפריע להם. למי יש יתרון? לאלה שכבר גרים בתל אביב. העשירים יהיו יותר עשירים. לכן, אם אתה רוצה להילחם בזה, זה לא על ידי הטלת מיסים, אלא על ידי השקעה. השקעה מאוד מסיבית וכבדה בתחבורה ציבורית. וצריך לציין גם בהקשר הזה שהפרמטרים בדקו סל מוצרים של תושבי חוץ. זאת אומרת שזה לא בדיוק סל המוצרים שהמקומיים משתמשים בהם, אז אולי בכלל תל אביב לא כזאת יקרה ביחס לעולם. לא, לא. תל אביב כזאת יקרה ביחס לעולם. אלה שעשו את זה, הם לא התבלבלו. תל אביב מאוד מאוד יקרה. זה פחות או יותר גם העלויות של התל אביבים. אני אגיד לך מה כן, לא נלקח בחשבון. לא נלקח בחשבון שכשהדולר נחלש יחסית לשקל, אז גם השכר שלנו בדולרים גם עולה. כן? אם אתה הרווחת 10,000 שקל, או אם בן אדם מרוויח 10,000 שקל, ההכנסה של משפחה היא 10,000 שקל לחודש, אז כששער החליפין הוא 4 שקלים לדולר, זה 2,500 דולר. כששער החליפין הוא 3 שקלים לדולר, אז זה יותר מ-3,000 שקל להכנסה. אז את רואה ש... זה הם לא לקחו בחשבון, שאנחנו בדולרים גם כן. מרוויחים יותר, אבל עדיין תל אביב יקרה. תודה אבי, תודה על הדברים האלה. וחוץ מדירוגים עולמיים של יוקר המחיה, קרו כאן עוד כמה דברים כלכליים. הנה 5 מהם שרק רצינו לוודא שלא פספסתם. אחרי זה אני... תוצר המשק הישראלי צפוי לצמוח ב-6% ו-0.3% ב-2021. כך לפי דוח שפרסם היום ה-OECD, כמעט 1.5% מעל התחזית הקודמת שניתנה לשנה זו. משרד האוצר אפילו אופטימי יותר וצופה שנסיים את השנה בצמיחה של יותר מ-7%. בעלי השליטה בפוקס, אברהם פוקס ואחים ויזל, מכרו 3.5% ממניות ענקית האופנה, תמורת 250 מיליון שקלים. זה קורה לאחר שמניית פוקס זינקה ב-75% מתחילת השנה, ובכ-1,000% בחמש השנים האחרונות. לשכת המסחר בתל אביב ו9 יבואנים נוספים תובעים את נמל אשדוד ב-2.5 מיליון שקל. הסיבה, הם טוענים שנגרם להם נזק בגלל עומסים ועיכובים בנמל לאורך השנה האחרונה. לדברי לשכת המסחר, היא פנתה לנמל אשדוד בדרישה לפיצויים וסורבה. חברת ויה, שמפעילה שירותי תחבורה כמו בבל של דן או טיק טק של אגד, גייסה 130 מיליון דולר בסבב הגיוס האחרון שלה, מה שהגדיל את השווי שלה ליותר מ-3 מיליארד דולר. לפני כחודש מייסד החברה אמר בתוכניתנו שנתוני השימוש בשירותיהם טובים מאוד. יצרנית הצעצועים הדנית לגו הרוויחה כמעט 1.5 מיליארד דולר בחצי השנה הראשונה של 2021, עלייה של יותר מ-140% ביחס ל-2020. ומרוב עושר, ההנהלה החליטה לצ'פר את 20,000 עובדי החברה ב3 ימי חופש ובונוס שגובהו לא פורסם. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה נדבר על כל מה שחשוב לדעת על חוק הפיקדון, זה שמהיום חל גם על בקבוקי השתייה הגדולים, וגם תושב אחד מג'וליס החליט שנמאס לו להצטופף בתחנה הקטנה מדי ביישוב, אז הוא בנה תחנה גדולה יותר, ליד. הפסקה קצרה, יד חוזרים. התחזית בחסות. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט לבית שקט ורגוע.
חזית בחסות. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט לבית שקט ורגוע. הערב בזמן אמת, כך מתנהלת מלחמת הריגול החשאית והנועזת נגד מדינת ישראל. איך מגייסים בחיזבאלו וחמאס מרגלים אזרחי ישראל, והיכולות המתוחכמות האיראניות שהופכות כל אחד מאיתנו למרגל בעל כורחו. זמן אמת הערב, אחרי החדשות. התוכנית בחסות. מהדורת חורף מתנובה אלטרנטיב. משקה שיבולת שואל בטעם מגוזי לוז. You snooze, you lose. גם לי מגיעה שמיכת פור חמה של פריד. חמה חמה. פריד לשינה טובה. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. סווי סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סווי סיסטם, מיטה חכמה. דלתות חמדיה מציגה את טכנולוגיית אולטרה קווייט לבית שקט ורגוע. בכל בוקר שאני מגיעה לעבודה, אני זוכרת מי הראשון שפתח לי דלת, שראה אותי ולא רק אדם עם אוטיזם. אחד מכל חמישה אנשים בישראל הוא אדם עם מוגבלות. פתחו לנו את הדלת ונצליח בזכות מי שאנחנו. דדי, מה אתה עושה כאן? ביקורת ליום המחזור הבא. שוב? הנה, בבקשה. מרקך. מרקך. קטשופ. קטשופ. מה זה גוטמן? אקווריום חדש? כן, זה הדג של מיה, פיליפ. הלו, פיליפ. למה פיליפ? קיצור של פילה? צוחקים. תגידו, דג של מים מתוקים או מים רותחים? דדי, תיזהר אם קורא לדג הזה משהו, מיה תשתולל. ברור. דבר כזה קשה להקל. טוב, זה לא לעניין. הנה, ראית את השקית, הכל בסדר? ביי. ביי, נשמה, אני אבוא לביקורת חוזרת אחרי יום המחזור כשתהיה בעבודה. אל תדאג. פיליפ. סתם. יום המחזור של ישראל. בואו לשבור איתנו את שיא ממחזרי האריזות. לפרטים חפשו יום המחזור. תמחזרו, זה מה שעושים היום. תמיר. היי. שלום. שלום. דוקטור ליאור, כאימא אל אימא, למה אני צריכה לחסן את הילדים שלי? לא עדיף לחכות? קודם כל, הקורונה עדיין כאן. אנחנו כבר יודעים שדרושים לחיסון כמה שבועות להתבסס בגוף ולהגן עליו. לא כדאי לחכות עד שהגל הבא יגיע ויתפוס את הילד לא מוגן. החיסון מגן על הילד, הוא מפחית את ההדבקה, והוא גם מגן על הסובבים אותו, ולכן חשוב להתחסן. לשאלות נוספות התייעצו עם רופא הילדים או רופא המשפחה שלכם. עכשיו בשורה, מהיום יורחב חוק הפיקדון, וזה אומר שאחרי שאנחנו נותנים שלוק גדול ומסיימים את בקבוק המשקה הגדול, נחזיר אותו לחנות ונקבל כסף. המטרה היא שהם מחזרו את הפלסטיק המזיק גם של הבקבוקים הגדולים יותר, וככה נעזור למשבר האקלים להיות קצת פחות משברי. ולמה זה כל כך משמעותי? כי בכל שנה נמכרים משהו כמו 750 מיליון מכלי משקה גדולים, שזה פוטנציאל עצום להרס סביבתי. כדי להמחיש, בואו ניקח רגע איזו משפחה חילונית ממוצעת, נקרא לה למשל משפחת אמסטרדמסקי, היא צורכת 19 בקבוקי שתייה גדולים בחודש. ואם ניקח רגע את משפחת וייס, שזו משפחה חרדית ממוצעת, שם צורכים אפילו 50% יותר מהממוצע הכללי, בערך 30 בקבוקים גדולים בחודש. אבל למרות נתוני המכירה המכובדים האלה, כמה נאספו עד עכשיו למחזור? פחות מ-55% מכלל המכירות של הבקבוקים הגדולים. לא טוב, לא טוב בכלל, ודווקא יש נכונות מצד הציבור. בסקר של המשרד להגנת הסביבה, כמעט 90% מהציבור העידו שהם מבינים את החשיבות של מחזור הבקבוקים. באוכלוסייה החרדית אמרו שככל שהפיקדון יהיה יותר גבוה, ככה זה יתמרץ להשיב יותר. ובאוכלוסייה הערבית נמצא שיש נטייה למחזר אפילו בתמורה לפיקדון נמוך יותר. אז איפה הבעיה? שנייה, מי אמר שיש רק בעיה אחת? קודם כל, מי שקובע כמה פיקדון ישלם הציבור, הם הקימונאים, זאת אומרת המוכרים בחנות. המינימום הוא 30 אגורות, ואם הם לא יעלו את זה מעלה, הרוב, איך נאמר את זה בזהירות, לא ינהר באוטובוסים לסופרמרקט. בעיה שנייה, היצרנים. במשך שנים הם עשו הכל כדי לעכב ביצוע, להגיד שלא צריך בכלל את חוק הפיקדון הזה, והם ניסו להפעיל לחץ, אבל בשנה שעברה הוחלט שדי, ואז גם ניתנו 12 חודשים להיערך.
מה זה להיערך? למשל להציב מכונות מיוחדות ברשתות השיווק, ככה שהציבור יוכל להחזיר דרכן את הבקבוקים המשומשים. צריך בערך 2,000, אבל כמה יש נכון לעכשיו? רק 180 בכל הארץ. מה עושה המשרד להגנת הסביבה אם יהיו בעיות? כנסות? מה פתאום? קודם כל, במשך חודשיים הם מתכוונים ללכת על מדיניות של אפס כנס, אכיפה רכה הם קוראים לזה. אחר כך, יש פוטנציאל להערכה לעוד חצי שנה בלי כנס, אם היצרנים יראו נכונות שהם מנסים ומשתדלים ומציבים עוד מכונות. חבר'ה, ככה לא בונים חומה, בקושי מחזירים ככה בקבוקים למכונה, אם יש מכונה בכלל. בקיצור, עוד ארוכה הדרך למחזור. ובדיוק בעניין הזה מצטרפת אלינו גלית כהן, מנכ"לית המשרד להגנת הסביבה. שלום גלית. שלום רב. אז ברכות, היום זה נכנס לתוקף. אכן, רגע היסטורי אני חושבת, אחרי כל כך הרבה שנים שחיכינו לזה, סוף סוף מתחילים למחזר בגדול. אז אולי תסביר לנו מה בעצם הולך לקרות בפועל, זאת אומרת עד היום היו בעצם החזרה של פיקדון רק על בקבוקים קטנים, ומהיום איך זה... ומהיום כל בקבוק שהוא מעל 1.5 ליטר עד 5 ליטרים, כל משקה, יכולים להחזיר אותו לרשתות השיווק, לכל מקום שרכשנו בו וגם שלא רכשנו בו. כל מקום שמוכרים בו משקאות, אפשר להחזיר ולקבל את הפיקדון בחזרה. ובכל זאת, במשרד להגנת הסביבה אומרים לנו, תהיה איזושהי, מה שאתם מכנים, אכיפה רכה. למה אכיפה רכה? אז אני רוצה לדייק, כי זה היה נשמע כאילו, אוקיי, החוק אומנם נכנס לתוקף, אבל המשרד להגנת הסביבה לא מתכוון בדיוק לאכוף אותו, אז ממש לא. האכיפה התחילה כבר היום. כל האכיפה הרכה בסך הכל מתייחסת רק לדבר אחד, למצב שבו כבר ייצרו את הבקבוקים, עדיין לא סימנו אותם בחובת פיקדון, ואנחנו לא רצינו שיהיה מצב כזה, והם כבר שווקו. זה אוקיי? לא כל כך דבר קטן, זה היה דבר מהותי. שווקו, שאני רוצה רגע לומר, ושווקו כבר לרשתות השיווק או לחנויות השונות, ואותם יוכלו להמשיך למכור במשך החודשיים הקרובים. אבל כל בקבוק שיוצא מתוך המחסנים החוצה אל רשתות השיווק, חייב להיות כבר מהיום עם חובת חוק הפיקדון. זה לא אומר שכבר מהיום אי אפשר לדרוש, או הפוך אני אומר, כל בקבוק שיש מסומן עליו חובת פיקדון, יכולים כבר מהיום לקבל עליו את ההחזר, או חייבים לקבל עליו מהיום את ההחזר. וזה פשוט דומה למה שנקרא כשר לפסח. תמיד אחרי פסח נשארים עדיין כל מיני מוצרים בתוך החנות שהם עדיין כשר לפסח, אבל עדיין לא זה. זה בדיוק הסיפור הזה. רק שם באנו לקראת היצרנים, כדי, האמת, כדי למנוע בזבוז גם כן. לא רצינו שאותם מוצרים שכבר יוצרו, כבר השקיעו בהם, כבר בזבזו את כל המשאבים עבורם, יהפכו להיות פסולת עוד יותר גדולה ממה שהם כבר היום. אבל באיזשהו מקום אתם כן קצת עושים להם הנחה, משום שזקני משרד להגנת הסביבה זוכרים שכבר בשנת 2017 הם הפרו ככה את מה שהם היו צריכים לעשות, את המחזור, ובעצם היה להם כבר מאז את היכולת להיערך ואת הצורך הזה להבין שהם הולכים לקראת הרחבת הפיקדון, והם לא עושים את זה. אז למה אתם עוזרים להם? אתם בעצם עוזרים, משרתים את היצרנים באיזשהו מקום. אנחנו ממש לא משרתים, אני מצטערת, אנחנו משרתים דווקא את הציבור. אני חושבת שכל מה שעשינו, וכדי לאפשר להם, אנחנו מבחינתנו ידינו נקיות. נתנו להם שנה התארגנות. אז ואת 2017, ב-2017 הם לא ידעו. ב-2017 הם לא ידעו שהולכים להכיל עליהם את חוק הפיקדון. היה שם את כל התהליך, רק בשנה שעברה הוחלט שמכילים עליהם את חוק הפיקדון. ואז הם ניגשו איתנו לבגץ, וביולי כבר היה ברור להם שזה הולך להיכנס לתוקף. מאז היה להם זמן את ההתארגנות, אין ספק, היה להם שנה התארגנות, ואם לא מספיק להם שנה, אז גם יותר מחצי שנה התארגנות, והם היו אמורים להתארגן. כל מה שבאנו לקראתם, אני חושבת שזה דבר יחסית לגיטימי, לא באנו לקראתם ולא אמרנו להם אנחנו לא מכניסים את זה לתוקף. אגב, הם רצו את זה גם כן. אולי תיתנו לנו עוד זמן התארגנות. את זה לא הסכמנו. אולי תיתנו לנו שכן נוכל להמשיך לשווק. אמרנו להם לא. אתם חייבים מהראשון לדצמבר להתחיל להכיל את החוק על כל חלקיו. דבר היחיד שהסכמנו לקבל, שאנחנו יודעים שיש כבר מוצרים שיוצרו וכבר שמו אותם, ורק הדבר הזה, אנחנו לא מתכוונים לבוא לרקותם בעוד דברים. להפך, באנו והראינו דווקא המשרד להגנת הסביבה נגד הרבה התגוננויות והרבה לחצים. עמדנו איתנים ונמשיך לעמוד איתנים. זאת אומרת, כל הזמן יש מופעלים עליכם לחצים של היצרנים. כרגע כבר לא. אני שמחה לומר שכרגע. ברגע שהתקבלה החלטה כבר אנחנו לא מקבלים את הלחצים הללו. אגב, לי אישית אף אחד לא לחץ, אני חייבת להודות. פשוט, כמובן שבדיונים איתם, מאז, בעצם מאז כניסה, מאז יולי,
וכניסתה של השרה חדשה למשרד של זנדברג כבר הבהיר להם בצורה חד משמעית, לא יהיו שום שינויים, החוק הזה נכנס לתוקף, תתחילו להיערך. מאז אנחנו עושים איתם הרבה הרבה ישיבות, עם כל אחד בנפרד, כן, עם כולם ביחד, גם עם הקמעונאים וגם עם היצרנים. כן, כי צריך להתייחס גם לבעיה הזאת של הקמעונאים. כי בעצם מה שקורה זה שהקמעונאים אומרים 30 אגורות, אנחנו ככה ניקח דמי פיקדון. והשאלה היא האם אין איזשהו מקום להתערבות של הרגולטור בעניין הזה. כי בואי נגיד שבשביל 30 אגורות, רוב הציבור לא ינהר באוטובוסים למינימרקט. אז תראי, אומרים הרבה על הישראלים. אבל אני זוכרת את הכניסה של חוק השקיות. בשביל 10 אגורות הפחתנו 80% בצריכת השקיות. אנחנו גם לא אוהבים להיות פריירים. כך שה-30 אגורות, אנחנו רוצים לצפות שכן זה יקרה. אגב, ראינו את זה עם הבקבוקים הקטנים, אמנם שהם לא ברכישה גדולה, לא על ידי האנשים בבית, אבל ראינו, הם בסוף לא מסתובבים ברחובות. שזה מה שטוב, לא מסתובבים ולא נמצאים באתרי התמנה. אני חושבת שזה גם יעשה את העבודה, אבל... אנחנו בחוק קבענו שזה 30 אגורות זה המינימום. אם הם יחשבו, הרי הם צריכים לעמוד ביעדים, היצרנים צריכים לעמוד ביעדים, הם עדיין צריכים לעמוד ביעדים. עם כל החוק הזה, עדיין יש להם יעדים ויעדים הולכים וגדלים. אם אני משווה את זה למקומות אחרים בעולם, אנחנו רואים שהגיעו במצב שיש חוק פיקדון, מקומות אחרים באירופה, הגיעו ל-90% מחזור. שם אנחנו רוצים לראות את זה. אם יבואו ויאמרו שזה לא מספיק להם 30 אגורות ורוצים להעלות את זה, זה תלוי בשיקול דעתם. הרי את אף פעם לא יודעת, כשאת רוכשת את הבקבוק, כן. כמה זה באמת העלות וכמה מחיר שאת משלמת. הם מוכרים לך במחיר שהם יכולים למכור, כן? כן. ולכן אני לא רואה כאן את הבעיה. אבל אם אנחנו בוודאי רוצים לתקן את חוק הפיקדון, אבל זה לא התיקון הראשון. אני אגיד לך בדיוק מה התיקון הראשון שאנחנו רוצים לעשות. וזה מתחבר לנושאים של אכיפה שדיברת עליהם קודם. הדבר הראשון כן. שאנחנו רוצים לעשות זה לגרום לכך שלא יהיה ניתן לספור ביעדים של עמידה ביעדים, אותם בקבוקים שמחולצים היום מתחנות המעבר. מבחינתנו, זה הדבר לא הראשון. הדבר הראשון. כן, זה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לתקן. כן, אנחנו לתקן. ממש זמננו תם, גלית כהן, תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה, ולנו אולי, לכולנו, לכדור הארץ שלנו. תודה רבה. תודה. אוסמה נמאס, פשוט נמאס, הוא גר בג'וליס, ותחנת האוטובוס המרכזית בעיר, שממנה הוא יוצא מדי יום לעבודה, מתפוצצת מתושבים, היא קטנה מדי, פיזית. ביום גשום, ממש כמו היום, המצב בכלל בלתי נסבל, אז מה אפשר לעשות? הוא ניסה לקבל את עזרת הרשויות, אבל זה לא עזר, אז הוא החליט לפעול בעצמו, וממש לבנות תחנת אוטובוס אחרת, גדולה יותר. כתבנו חן ביאר בדק, מה קורה כשתושב אחד מעז לקחת את החוק לידיים, שהמדינה לא מספקת מענה. הנה. לתחנת האוטובוס הצנועה שבכניסה ליישוב ג'וליס בגליל המערבי, נוספה בשבוע שעבר אחות שכנה שעל פניו נראית מוצלחת קצת יותר. בקו יציאה מג'וליס יש 4 תחנות איסוף והורדה, ש3 מהן זה רק עמוד ברזל, בלי קורת גג ובלי ספסל אפילו הכי קטן שיכול להיות, ונוצרה פה תחנה מרכזית. לאוסמה נבואני, שמקפיץ את בנו בוקר בוקר אל האוטובוס, שיקח אותו לבית הספר הריאלי בחיפה, נמאס לראות את הממתינים לאוטובוס מצטופפים תחת המחסה הצר מלהכיל בימי גשם, ומתייבשים בשמש בחודשי הקיץ. באוטובוס של 6:15-6:20, יש פה איזה 20 אישים חכים. הגשם בדרך, התחנה הזאת לא ראויה להכיל ילדים או אנשים או נוסעים בזמן גשם. כשפניתי, קיבלו את הפנייה ושמעו אותי וכתבו להם ו... אבל תכלס, אתה אומר שום דבר לא זז. תכלס, זה כלום, ואני גם מכיר את המערכות במדינה. הבנתי שהבירוקרטיה תמשוך אותנו לתוך החורף ואני לא מסכים. אז הוא מצא פתרון יצירתי, בנה וגם הציב ליד התחנה בכניסה ליישוב תחנה נוספת, עשויה מעץ, רחבת ידיים. תקשיב, התחנה, אני חושב שהייתה צריכה להיות פה מזמן, כי התחנות האלה ששמו לנו, ואני רואה את האנשים שבאים ועומדים שם, במיוחד בחורף, אי אפשר לעמוד פה, כל הגשם וכל המים, אנשים נרטבים. אני מאוד מעודד יוזמות חברתיות, ואני מאוד מעודד רוח התנדבותית ביישוב. אבל צריך לעשות את זה במקום הנכון ובדרך הנכונה. זה היה פוסט בפייסבוק לפני שבוע, שתוך שבוע ימים התפללתי וקיוויתי ורציתי, וככה גם אני רוצה, שתעמוד פה סך הכל הגנה, ואינטרס הילדים והתושבים הוא מעל הכל. הם פחות התלהבו, יש לי תחושה.
מי? במועצה המקומית. איך שאתה תלך תשאל אותו, ואני אשמח גם לשמוע את התגובה. סך הכל מעשים טובים על ידי אזרח טוב שעושה באמת מכוונה טובה גרדה ציבורית לחלוטין. התחנה הזאת למעשה שהותקנה באופן פיראטי. והבעיה שם היא למעשה שהותקנה גם על סימוני נגישות של הנכים. התחנה הזאת יצרה מפגע למעשה שחסמה את התנועה והתחבורה הציבורית מנכים להשתמש בתחבורה. תבואו בשש בבוקר. בבוקר, מה, איפה יושבים? פה, פה. נשים מצבעים ברגליים. לא נסכים כרשות למעשה שיותקנו תחנות פיראטיות בניגוד לחוק. תשב, הרגליים שלך לא בחוץ. נכון. תשב. איזה תקנים? מי תכנן את זה? מי ישר את זה בכלל משרד התחבורה? אני לא מבין. מה יעלה בגורלה של התחנה הזאת? תשמע, הרשות יכולה להוציא את התחנה הזאת מאתמול. כן, במצב הקיים, לא יכולה להישאר שם, כי למעשה עושה הרבה יותר נזק מאשר תועלת. אנחנו נבדוק אם יש צורך להרחיב את התחנה הקיימת, אז נעשה. נדבר אם תעשה תחבורה ונרחיב אותה. בצורה הלא חוקית שהיא נמצאת בה, היא לא יכולה להיות שם. אז היא תהרס. לא יודע אם תהרס, אבל זה לא עניין של להרס או לא להרס. יש פה משילות. יש פה שלטון מקומי. לא יכול להיות שאזרח היום עושה מה שהוא רוצה בצורה פיראטית, כן? זה לא יכול להיות. אנחנו מדינת חוק, אנחנו מכבדים את החוק, ומישהו צריך לעשות, להתנהל חוקית ובצורה נורמטיבית. אמנם למועצה המקומית יש בעיה תדמיתית להרוס את התחנה שהפכה בינתיים לשיחת היום ביישוב, אבל כנראה שדינה יהיה לבסוף להיהרס או לכל הפחות, להיות מועתקת למקום אחר. בינתיים, הוא שם הזומן בגלל הצבת התחנה לחקירה במשטרה. לאשר תחנה בתוך היישוב, או להביא קו של תחבורה ציבורית נוסף ליישוב, זה תהליך של שנה, לפחות. בסוף, בא מישהו ואומר, לא רק למועצה המקומית ג'וליס, בכלל למשרד התחבורה ולכל מדינת ישראל, הנה אתם, עד שזזים פה דברים ואתם מתבחבשים בבירוקרטיה, והנה בא בן אדם ועושה יותר טוב מהמערכת כולה לבד בשבוע. אני מסכים איתך בנקודה מסוימת שהבירוקרטיה והתהליך הוא ארוך מדי ויש לקצר אותו לפחות במחצית מהזמן שלוקח להם. המשל הקטן הזה על תחנת האוטובוס בכניסה לג'וליס יכול להעיד לא מעט על מצבה של התחבורה הציבורית ביישובים הדרוזים הערבים ובעצם בכלל היישובים הקטנים ובפריפריה בכלל. וג'וליס, צריך להודות, הוא יישוב שמצבו טוב באופן יחסי ליישובים אחרים דומים. התחנה של אוסאמה נבואני אולי לא תאריך ימים, אבל היא הציבה בפנינו סימן שאלה גדול. אם את המעשה הפרטיזני הזה שלו הוא ישלים בשבוע, למה מדינת ישראל זקוקה לשנה שלמה בשביל לעשות את זה בצורה תקינה וחוקית? עד כאן משחקי הכיס לערב. אם תרצו להפיץ את הבשורה של אוסאמה נבואני ותחנת האוטובוס שבנה בג'וליס, הכתבה של חן ביאר וגם כל התוכניות המלאות שלנו יחכו לכן בדיגיטל של כאן חדשות, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, יוטיוב, איפה לא. מיד אחרינו בחדשות הערב, המוסף המיוחד לחנוכה, גיבורים, מדליקים נרביים, דוקטור רועי בבילה, הרופא היחיד שהיה בהר מירון בזמן האסון, וכפיר אייש, פרמדיק מדה, שהיה מהראשונים להגיע לזירה, וגם 70 שנה לתאונה האווירית הראשונה בחיל האוויר, כתבנו איתמר מאירי צלל בעקבות תעלומת תאונת מטוסי המוסקיטו. אז הפסקה של דקה, ואחריה, חדשות הערב.